לראות. אל תפריע לי עכשיו. אריאל טופי של רני למזרן מספר 1. ג'ורנה, איפה אריאל טופי? קום, עוז, קום. דריה צביקה של רני. אסף קידם של איגור. איפה אסף? כבוד דניאל, לא לפחד, אתה רואה? לא לפחד. כל הכבוד. למה הוא לא עושה תרגילים? זה מאוד. עוז לקח. אסף קידם של איגור ל2. כן, אבל הוא לא עושה תרגילים, נו. לא יודע למה הוא צריך ללכת. תום לוי של שוקי ושי שרמן למזרן מספר